שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו מתחילים היום את פרק 9, מטריצה מייצגת ומטריצת מעבר. בפרק הזה אנחנו נלמד על קשר בין העתקות לינאריות למטריצות. אבל קודם, דוגמה מאוד חשובה שתהווה מוטיבציה לכל הפרק. בואו נתחיל. כהרגלנו, ניזכר קודם בתיאוריה שאנחנו צריכים. יש לי וי וי שני מרחבים וקטורים מעל אותו שדה, ו-T מביא לי ועתקה לינארית. מה זה העתקה לינארית? את זה כבר כולנו יודעים. הנה מה אנחנו צריכים פה. הגרעין של t זה כל הוקטורים t שולחת לאפס, תת מרחב של v, התמונה של t זה כל הוקטורים u שיש להם מקור v על ידי t, זה תת מרחב של u, ראינו ש-T חד חד ערכית עם ורק עם הגרעין אפס, t על ורק עם מימד התמונה שווה למימד של u, תמונות של בסיס ל-v פורסות את התמונה של t, זכרו, אנחנו מיד נתעסק עם זה, משפט המימדים השני שאמר דים וי שווה לדים קר-T ועוד דים עם T, ושימו לב, דים וי, מימד המקור. וההעתקה T המוגדרת על אברי בסיס, תמיד קיימת, ותמיד יש רק אחת כזו. עכשיו, בואו נראה את הדוגמה הבאה. בשיעור הזה נראה דוגמה שהיא מוטיבציה לכל הפרק. אז שימו לב. אני מסתכלת על העתקת T מ-R4 ל-R3, שמוגדרת על ידי T של V שווה ל-AV, איזו מטריצה, מי זאת המטריצה A? הנה היא. A, 1, 1, 1, 1, 0, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 5. שימו לב, T של V שווה ל-AV, בואו נראה דוגמה איך זה נראה. למשל, T של 1, 1, 1, 1, מה זה אומר? זה A כפול 1, 1, 1, 1, ושימו לב שאני כותבת את V כווקטור עמודה כדי שהכפל יהיה מוגדר. לוקחים את הוקטור הזה, מפעילים T, זה בעצם לקחת את A ולכפול ב-V. מה אני מקבלת? במקרה הזה, הנה A, כופלים ב-1, 1, 1, מקבלים 4, 6, 11. כלומר, הוקטור 1, 1, 1, 1, 1, שנמצא ב-R4, התמונה שלו ב-R3 היא 4, 6, 11. לקחתי וקטור מ-R4 והתאמתי לו וקטור ב-R3. ושימו לב, לסדר של המטריצה, אני הולכת מ-R4 ל-R3, אבל המטריצה היא מסדר 3 על 4. לא להתבלבל. מה אנחנו רוצים לעשות עם זה? דבר ראשון, רוצים לראות ש-T היא לינארית. דבר שני, נרצה למצוא בסיס ומימד לתמונה של t. מה הבסיס ומימד לתמונה של t בשביל ההעתקה המיוחדת הזו? אותו דבר עבור הגרעין של t, ולבסוף נרצה להכליל את זה להעתקה t מ-fn ל-fm כלשהי, שמוגדרת על ידי t של v שווה ל-av, כאשר a היא איזושהי מטריצה מסדר m על m. שוב, אם אנחנו הולכים מ-fn ל-fm, המטריצה היא מסדר m על n. זה מה שאנחנו נרצה לעשות. אז בואו נתחיל. הנה ההעתקה שלנו, הנה המטריצה מול העיניים, ונתחיל בסעיף א'. רוצים לראות ש-t היא לינארית. איך נראה ש-t היא לינארית? ניקח שני וקטורים u ו-v בער 4, ניקח שני סקלארים אלפא ביתא ב-r, ונעשה את החשבון. t של אלפא u ועוד ביתא v שווה. נפעיל t לפי מה שכתוב פה, זה A כפול הוקטור. A כפול Alpha U ועוד Beta V. זה הוקטור שעליו אני מפעילה את T. נשתמש בחוקי מטריצות, לא לשכוח. Alpha כפול עמודה ועוד Beta כפול עמודה. זה הכל מטריצות. A מטריצה, כפל מטריצות, מותר לפתוח סוגריים. A כפול Alpha U ועוד A כפול Beta V. עכשיו חוקי מטריצות אומרים, את הסקלר מותר לשים קדימה. אז אני מזיזה את הסקלר, יש לי Alpha a u ועוד Beta a v, אבל רגע, a u, a u זה בדיוק t u, a v זה בדיוק t v, ולכן מה כתוב כאן? Alpha t u ועוד Beta t v, זהו, הראינו ש-T היא ליניארית. עכשיו, במילים אחרות, העתקות מהסוג הזה הן ליניאריות, אפשר להפעיל את כל התיאוריה שלמדנו בפרק הקודם, אז בואו נתחיל מהתמונה. אנחנו רוצים בסיס ומימד לתמונה של T. זוכרים איך מוצאים תמונה? אם ניקח בסיס של R4, איזה בסיס שנרצה, ונפעיל עליו את T, נקבל איזושהי קבוצה פורסת לתמונה. בואו נבחר את הבסיס הסטנדרטי, ונראה מה קורה. הנה הבסיס הסטנדרטי של R4. שימו לב, שוב, אני, כעמוד... אני כותבת אותם כעמודות, כי אני רוצה לכפול, וכדי לכפול מימין במטריצה, צריך עמודות. E1, E2, E3, E4, כולנו מכירים את הבסיס הסטנדרטי. בואו נחשב את הקבוצה הפורסת לתמונה שמתקבלת מהבסיס הסטנדרטי. אז הנה, T של E1 יהיה שווה ל-A כפול E1. הנה, A כפול E1. אבל רגע, כשלוקחים מטריצה וכופלים ב-1, 0, 0, 0, מה אנחנו מקבלים? נכון, אנחנו מקבלים את העמודה הראשונה של A. מהי העמודה הראשונה של A במקרה הזה שלנו? 1, 0, 1. בואו נראה את האיבר השני. מה זה T של E2? זה לקחת את A ולכפול ב-0, 1, 0, 0. אנחנו כבר יודעים מה קורה כשלוקחים מטריצה וכופלים ב-0, 1, 0, 0. הנה, במקרה הזה, הנה A כופלים ב-0, 1, 0, 0, מקבלים את העמודה השנייה של A. במקרה הספציפי הזה, מדובר בעמודה 1, 1, 2. זהו, אני מקווה שהבנתם. עכשיו, כשאני אעשה t של e 3, זה a כפול 0, 0, 1, 0, זו העמודה השלישית של a, כלומר 1, 2, 3. והאחרון, t של e 4, שווה ל-a כפול 0, 0, 1, העמודה הרביעית, כלומר 1, 3, 5. נכון, קיבלנו את העמודות של a. שימו לב, אם כך, התמונה של t נפרסת על ידי עמודות a. אם T זה קול A. אה, את קול A אתה מכיר, נכון. שימו לב מה קרה כאן. לקחתי משהו חדש, תמונה של העתקה, מרחב התמונה, והפכתי אותו למשהו מוכר, מרחב העמודות של מטריצה. כלומר, בהעתקה מיוחדת כזו, Tv שווה ל-Av, התמונה, היא בעצם משהו שאנחנו כבר מכירים, מרחב העמודות. עכשיו, שימו לב, אם כך, אם התמונה היא למעשה מרחב העמודות, מה זה אומר לנו? אם אנחנו רוצים לקבל בסיס, מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים לעשות משהו שאנחנו כבר יודעים, אנחנו בסך הכל צריכים לדרג את עמודות A. טוב, לדרג עמודות אנחנו לא מדרגים, אנחנו מדרג, נדרג את A. A,T, השורות של A,T. אז בואו ניקח, נשחלף, הנה A,T, שימו לב, זה מרחב העמודות, שזה בעצם התמונה, אז אם אני רוצה עכשיו בסיס, אני מדרגת קבוצה פורסת, כלומר, אני בסך הכל מדרגת את A,T. נדרג, אנחנו כולנו יודעים לדרג, הנה מה יצא בסוף הדירוג, ולכן השורות השונות מ-0 במדורגת הן בסיס. ואנחנו מקבלים שבסיס לתמונה 1, 0, 1, 0, 1, 0, 0, 1. עכשיו, שימו לב מה עוד קיבלנו. התמונה זה מרחב העמודות, ולכן, מה יהיה מימד התמונה? מימד התמונה, נציב, זה יהיה בעצם המימד של מרחב העמודות. אבל מה זה מימד מרחב עמודות? מימד מרחב עמודות זה הדרגה של A,T. ולמה שווה הדרגה של A-T? נכון, לדרגה של A. שימו לב מה קיבלנו. קיבלנו שמימד התמונה זה בעצם הדרגה של המטריצה. אהה, את R-A אתה מכיר. הנה עוד פעם, מה שהוא לא מוכר, מימד של תמונה הפך למשהו מוכר, דרגה של מטריצה. בואו נמשיך. עכשיו אנחנו רוצים בסיס ומימד לגרעין של T. אז מה אנחנו מחפשים? אנחנו מחפשים V ב-R4 שמקיים T של V שווה ל-0, TV זה A,V, ולכן מה אנחנו מחפשים? וקטור V ב-R4 שמקיים A כפול V שווה 0. רגע, A כפול V שווה 0, אנחנו כבר יודעים, זה לפתור מערכת הומוגנית AX שווה ל-0, רק אצלנו ל-X קוראים V, כי זה הוקטור שאנחנו מחפשים. טוב, לפתור מערכת הומוגנית, אנחנו יודעים. אז שוב, לקחנו את הגרעין, שזה היה משהו לא מוכר, והפכנו למוכר. לפתור מערכת הומוגנית. את זה למדנו כבר מזמן. שוב פעם, משהו שאתה כבר מכיר, מערכת הומוגנית. בואו נפתור במקרה שלנו כאן. אנחנו צריכים לדרג את A עם עמודת אפסים, כי זו מערכת משוואות, לא לשכוח. הנה A, שמנו את 0. ואנחנו מדרגים, זה מה שיוצא בסוף הדירוג. נכתוב את המשוואות המתאימות, A מינוס C שווה 0, B ועוד שני C שווה 0, ו-D שווה 0. נפתור את המערכת, A, B, C, D שווה. במקום A כתבנו C, במקום B מינוס שני C, C נשאר C, 0 תוציאו C החוצה, 1 מינוס 2, 1, 0, והנה מה קיבלנו? שבסיס לגרעין יהיה, 1 מינוס 2, 1, 0. והנה, שוב, לקחנו משהו לא מוכר, גרעין, והפכנו למשהו מוכר, מערכת הומוגנית. עכשיו, שימו לב להמשך. אם כך, אם הגרעין הוא מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית AX שווה 0, אז מה בעצם יהיה המימד? המימד של הגרעין זה בעצם מימד מרחב הפתרונות של המערכת. זוכרים מה זה מימד מרחב הפתרונות של מערכת? דרגות החופש, נכון? ארבע, מספר הנעלמים, פחות הדרגה. ארבע פחות שלוש שווה לאחד. מימד מרחב הפתרונות שווה למימד הגרעין. וזה אכן מה שאנחנו מקבלים. מימד גרעין זה פשוט מימד מרחב פתרונות. שוב, משהו לא מוכר הפך למשהו מוכר. רק שאם אתם זוכרים בזמנו, לא הוכחנו את הדבר הזה, שמימד הפתרונות, מימד מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית הוא n פחות r a, לא הוכחנו. עכשיו, בפרק הזה, אנחנו גם נוכיח ונבין למה. כי עכשיו אנחנו רואים למה לא הוכחנו. זה קשור לנושא של העתקות לינאריות. אנחנו נוכיח את זה כאן. ו... אה, האם בעצם אתה מכיר את הכל? שימו לב, כל מה שהיה לנו בפרק 8 של העתקות לינאריות, הפך להיות דברים מוכרים מפרק, מפרקים קודמים. האם זה נכון תמיד? בהעתקות מהצורה t מ-fn ל-fn, ההעתקות המיוחדות האלה, שמוגדרות על ידי t של v שווה ל-a כפול v, ו-a היא מטריצה מסדר m על n, אכן כל המושגים החדשים הם מושגים מוכרים. אתם יודעים מה קורה עכשיו? עכשיו אנחנו הופכים להיות קצת חמדנים. מה זה אומר חמדנים? אנחנו רוצים כל העתקה ליניארית. לא משנה באשר היא, ולא משנה מה יהיה המרחב v ומה יהיה המרחב u, כל העתקה הלינארית, אנחנו נרצה להציג אותה בצורה כזו. מה זה אומר בצורה כזו? כמשהו מוכר, שאנחנו כבר מכירים מפרקים קודמים. להפוך את החדש והלא מוכר לישם ומוכר. בואו נסכם את כל מה שראינו בסעיף ד' האחרון. נסכם את מה שראינו עבור העתקה, t של v שווה ל-a,v עם המטריצה a הזו בצורה כללית על ידי הכללה ל-t מ-fn ל-fm כלשהי. בואו נראה. זוכרים? זה מה שביקשנו בסעיף ד'. אז הנה, ראינו שהעתקה כזו, t של v שווה ל-a,v היא העתקה ליניארית ללא קשר למספרים שהיו במטריצה a. לא השתמשנו בהם בכלל, הראינו את זה כבר מראש באופן כללי לכל מטריצה a. ולכן, העובדה ש-T הזו לינארית, אנחנו כבר יודעים. עוד ראינו שאם נחשב דווקא את הקבוצה הפורסת לתמונה על ידי שימוש בבסיס הסטנדרטי של FN, שזה תמיד הכל 0 ו-1 שעובר מהרכיב הראשון עד הרכיב האחרון, תמיד נוכל לקבל שהקבוצה הפורסת לתמונה היא עמודות המטריצה A, ולכן אם t זה כל a, מרחב התמונה זה מרחב העמודות של המטריצה. אוטומטית נובע מפה שמימד התמונה זה הדרגה של a, כי מימד התמונה זה מימד מרחב העמודות זה הדרגה של המטריצה a. ראינו גם שבמקרה הזה הגרעין הוא למעשה לפתור מערכת הומוגנית a כפול x שווה לאפס. ו? ממשפט המימדים השני, מה נובע? למה שווה מימד הגרעין? שימו לב, מימד הגרעין לפי המשפט שווה לדים V פחות דים עם T. אבל מה זה דים V? מי זה V שלנו? V זה N, מספר עמודות המטריצה. כלומר, במערכת ההומוגנית זה בדיוק מספר הנעלמים. ולכן דים V זה N. דים עם T זה בדיוק הדרגה. אם כך, מה קיבלנו? דין קר-T זה N פחות הדרגה של A, אבל קר-T זה בדיוק מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית, ולכן, לפחות במקרה הזה, אנחנו כבר רואים שהקשר למימד מרחב הפתרונות. אחרי זה נוכיח את זה בצורה מסודרת, אבל רואים את זה כבר פה. זהו, הפכנו את הלא מוכר למוכר, בתנאי שההעתקה שלנו, כי מהצורה t של v שווה ל-av. אתה אוהב מוכר, גם אני אוהבת מוכר. וזה מה שאנחנו עומדים לעשות עכשיו. אנחנו עומדים לקחת העתקות ולהצפין אותן בתוך מטריצות. בצורה כזו שכל מה שראינו כאן יתקיים באמצעות המטריצה שאותה נבנה לכל העתקה שאתם תיתנו לי. זהו חברים, סיימנו להפעם. ואם אתם תוהים, מה עושה פה הדוגמנית? אנחנו נבין את זה בעוד סרטון אחד או שניים, כי כמו שהיא שאלה, אני מניחה שהתגעגעתם אליה. אז הנה היא חזרה אלינו, ועוד מעט נבין איך. תודה רבה לכם.